אין דיון בחברה הישראלית, ולמעשה אנחנו חיים בעריצות של דיכוי של חופש הדיבור וחופש הדעה, וזו עריצות מתוחכמת במיוחד שמתחזה כשיא חופש הדיבור וחופש הדעה. בגלל שלאנשים יש נטייה להתקבץ פנימה, הם לא יעלו על מתרסים כל שני וחמישי. האנשים בסך הכל מחפשים את הדרך הקצרה והמהירה הביתה. התחכום של העריצות הזאת הוא כה גדול בגלל אמצעי התקשורת והיכולת האינסופית שלהם להשלוט אנשים במצב מסוים, שמתחבר אל הצורך המאוד גדול של אנשים להיות מושלים, להיות מרומים, ואפילו בגלוי, יוצר מצב שהאנשים רק ברגעים מסוימים מאוד של פיכחון מודים שהם חיים במשטר של עריצות. רק ברגעים מסוימים מאוד של פיכחון, ורק מעטים. מעדיפים לא לדעת את זה כי זה... לא להכיר בזה, כי זה מחייב אותם לפעולה מסוימת. מבחינתי, אם כל המרד שלהם היה מתבטא בזה, שהם היו נמנעים מלהדיק את המכשיר של הטלוויזיה, לקרוא איתו ולשמוע רדיו, הם היו יוצאים ידי חובתם כאנשים אמיצים בעלי עמדה בעולם הזה. המרד הוא בך, בתוכך, וממך אל ארבע אמות שלך. זה הכל.